עדיין בתוך הרושם של שמחת תורה. אז הראש שלי, התאריך אצלי עוד יושב על כבד, כב ג'. היה לי שיש עוד שבוע. אתם יודעים שאני כבר עומד בערב ראש חודש. אז צריך אתם מכירים בווייז יש מושג של שינוי מסלול. או חישוב מסלול מחדש. אז אמנם באתי לכאן, אני בדי שיעור הרגיל, אבל עומדים בערב ראש חודש, אז חייב לעשות חישוב מסלול. אנחנו בסיכום של ראש חודש תשרי, נפלא מאוד, של חודש שגדוש באלוקות, בעבודה נפלאה. אני חושב שמי שזכה לחוות את האלול כאן, השתבח שמולד, ואת הימים של ראש השנה, ימים בינתיים, כיפור, סוכות, בימים שבינתיים, והושענא רבה ושמחת תורה, בוודאי שדבר פעל רושם. הסיום של התקופה היום בהילולה של אבא הקדוש, בצהריים שנחתם לחיים טובים, עוד מהלך מעניין בתוך בית המדרש, בכותלי בית המדרש. אז בוודאי שהוא דבר עצום מאוד, ברוכים הבאים, שחדר הכל הכבוד. אז דבר מאוד מאוד גדול, רק אולי יש לי להוסיף, בחשבון של ידיעות פשוט, עומדים בערב ראש חודש, אני צריך עכשיו את הריכוז טוב שלכם. יש לנו חשבן, 30 יום, נכון חודש שלם, כסלב, טבת, שבט, אדר, אדר. 6 כפול 30, 180. יש לך מלא חסר, חסר מלא, נסתדר איתם. עכשיו יש לנו מלא חסר. נתגמש עם הימים של ניסן הראשונים, עם היום הנוסף שיש מפה, עוד משם, 180 יום. בגדול בגדול הפוליות ניסן, יש לנו 190 יום. סימנך קץ, שם לחושך. אין דבר שיכול לשים קץ לחושך של יצר הרע כמו עולה של תורה. עול תורה זה לא רק ההתמדה, זה קבלת עול בלב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקודם דברו. אני מאוד אשמח. אי אפשר לומר, הוראה לרבים גורפת. לא כל המחות ולא כל הודעות שווים. אבל אני מאוד אשמח שכל אחד יראה בחישוב הפרטי שלו, איך הוא מציב לו, לעצמו יעדים ב-190 יום האלו, כאחד ממלא בית המדרש, הוא עומד בהם. למשל, אתן דוגמה. בחור ישיבה שאין לו תרדה של פרנסה, ולא של אישה, ולא ילדים, ולא שום דאגה, שהוא שבועיים, שלוש חודש מחוץ לבית. בגדול יש לו מינימום של הוצאות. הוא חי את חיי הישיבה. אם הוא יודע לנצל את הזמן, אין סיבה שלא יסיים כמות עצומה, 600, 700, 800 בגמרא, 1,000 דפים. האמת זה לא קשה. אם תגידו לכם 5 דפים ליום, זה ילחיץ אתכם. שמור עצה. אל תקציבו דפים. נצלו את הזמן. כל הרגע פנוי, עוד דקה ועוד חצי דקה ועוד 20 שניות ועוד 3 דקות, פתאום סיימתם דף ועוד דף ועוד דף. פעם שמעתי את הרב עובדיה. הוא היה אלוף בלנצל דקות. שהוא סיפר על עצמו. היה להם איזה מקום בירושלים, שכמעט כל העירים היו עופים בעצמם מצות, בערב פסח, מצות מצווה. היום כבר קונים מוכן, אבל אז זה היה יותר נדיר. גם היום הרבה זוכים לעשות בעצמם מצות לקערה. זה דאורייתא ועבודת יד, כל מיני הידורים. אבל אז פחות היה מצוי הרבה הידורים, אז היו כבר יותר מתאמצים על זה. היה מקום שמתקבצים, כמעט כל יהודים העירים שלמים של ירושלים בערב פסח, וכולם אחרי חצות היום, אז היה ממש דקות אחדות מוקצב לכל אחד, והיה תור ארוך מאוד, ורב עובדיה תמיד היה אדם מאוד לחוץ בזמן. ודווקא בערב פסח הזה ראו אותו כזה שענן וכזה שלב, והיה לו זמן, אני נוח, ויתן לכל אחד על התור, בכבוד הרב, יש לי זמן, בכבוד, אתה כבוד אומר מהר, בכבוד, בכבוד. הוא נדחק כמעט לסוף התור. אז מי שאמר לו, איך יכול להיות שהרב לא ממהר, הרב פסח? כמו כולם ממהרים. אבל היה לי שיקול, עוד דקה ועוד דקה. ואתה יודע, נכנסתי לכאן, ראיתי את התור, היה לי גמרא פסחים. התחלתי אור ל-14.
הגעתי לאפות את המצות, שסיימתי את המסכת. לא משנה, בגמרא. אז הוא מתין שעתיים. שעתיים עשה כל מסכת פסחים. 120 דף בשעתיים. זה נורמלי, תגידו לי. אז מי שפעם ראשונה, בטח שלא. מי שפעם 3,000, אז למה לא? שהוא נפטר, אחד הדיינים שהספיד אותו, רבי יצחק, סיפר שהוא ניגש אליו פעם. הוא שאל אותו, מה הסוד של הרב שכל כך מנצל את הזמן? איפה הוא קיבל את הכוח ואת הכושר התמדה הזה? שמעו דברים נפלאים. זה דברים שיש להם כוח לרתח לכם את הכיסא מתחת. לתת לכם מנוע טורבו לזמן החדש. אני עושה חשבון איזה פנים אני צריך לראות בערב פסח. אני היום מסתכל עליכם, איך תראו בניסן. אומר לכם את האמת. לא. אני כבר מצליח לצייר אתכם בחנוכה, תחנה לפני ושתי תחנות אחרי, אבל אני רוצה לראות אתכם במעמד הגדול של פסח. עכשיו אתם הולכים לקבל אתגר של האתגרים. משהו מעניין בעזרת השם. בשביל זה אני חייב לומר את הדברים של עכשיו. אז סיפור את הדיין שפעם ניגש, לרב עובדיה שאל אותו, איך הוא קיבל כוח לנצל כל כך את הזמן? אז הרב שקל עם לענות, שקל, ספר לי שכן. ככה הוא סיפר, אותו דיין. מה שהרב אמר לו, שמישהו נער, הוא מצייר לעצמו, שמשמור את זה, פחד לחשוב על זה, שיש לו עוד 5 דקות אחרונות לחיות. אם אומרים לאדם ברמינן, שעוד 5 דקות הוא מת. ברמינן היו לו תהיה, מה הוא עושה? ירוץ הביתה להגיד שלום לאישה, לפתח ספר תהילים. תחשבו, זה פאניק, רק לחשוב. מה? מה עושה בן אדם שעוד 5 דקות ברמינן, עומד רופא לידו, שמפיע תסמינים, עוד 5 דקות אמרו לו אתה מת. לא אתה מתעלף, אתה נופל, אתה מת. כמו עוד 6 דקות זה כבר השכבה. ברמינן, זה פאניקה. ככה הוא אמר לו. ככה הוא סיפר שככה אמר לו. אני לא אמרתי שתהיו כאלה חרדים. זה בכלל לא כוונה. אני לא חושב שתורה של לחץ זה נכון. תורה של לחץ יוצרת גם פאניקה בנפש. התורה צריכה לבוא מתוך נעימות, מתיקות, מתינות, שלווה, עריבות, חשק. אבל הכוח לנצל את הזמן הוא גדול מאוד. מצד שני, אני לא יכול להשוות בין תביעה שאפשר לתבוע מבחור בישיבה, לברך בכולל, יהודי בעל מלאכה, בעל אומנות, בעל עמל כפיים, שכל אחד במבנה היממה שלו, יש לו את הסוג התחייבויות שלו. ההתחייבות של כל אחד היא שונה לגמרי משל חברו. אבל כל אחד יכול להציב לעצמו יעדים. גם כל בעל בית יכול להציב לעצמו יעדים. עכשיו פתחנו את השיעור גמרא. הנה זכינו עכשיו לעשות דף ב' רק. רק דף ב', התחלנו את הש"ס וגם את שולחן ערוך. ברוך השם הזמנו ספרים. יהיו מחר, יהיה כאן כבר ספרים לכולם. הגיעו. אם השתבח שם הגמרות הגיעו, יופי. גם שולחן ערוך היום דיברו איתנו. אז אני מעניין, יום יומיים. זה נפלא מאוד. אבל זה לעמוד עם ערב פסח, שמע, 3-4 מסכתות אחרינו. זה הישג גדול מאוד. ילדים קמים, בבוקר איפה אבא בבית כנסת, באים בערב איפה אבא, בבית מדרש, בשיעור. הם מבינים לבד, יש איפה לשאוף. יש איפה להתקדם. לא תקום פעמיים צרה, היום הזכרה של אבא. באחד מימי השבעה שישבנו, בא אליי דיין חשוב מירושלים. דיין מאוד חשוב. אמרו לי, אתה לא זוכר אותי, כי היית ממש ילד קטן. אבל אני הייתי מילדי הרחוב. ההורים שלו גרו בילדי אוסלו, ליד בית חב"ד. היו מסורתיים, דתיים, מאוד מאוד פשוטים. מרוקאים של פעם.
למד בקומות מאוד נידח. מאבא שלך היה בא כל יום אחרי צהריים, אוסף אותנו מהרחוב. אחרי כלל סוכריות. הוא גם בשבת לא קיבלנו סוכריות. היה תפס אותנו, נותן לו דמי כיס, מחמם לנו את הלב, מלמד אותנו. אבא שלך העביר אותי מממד לתלמוד תורה. אבא שלך רציתי לישיבה. אמרו לי כל הדרך לירושלים, לקח 4 שעות באוטובוס דאז, 443, הקיתי עליו 3 פעמים בדרך. הוא סבל אותי עם כל המצבים. מגד מירושלים צריך לקנות לי בגנים חדשים, לארגן אותי למבחן. לא הושש אותי. הוא אומר, בסוף, מעולה עברתי את המבחן. הוא התחייב לראש הישיבה שאני בקי. ראש הישיבה אחד זלזל, אמר משפט איקס, הוא היה לא משנה. אני השברתי, אבא שלך חיזק אותי. קחתי למקום אחר, והתחייב להם, וקיבלו אותי. אחר כך התקדמנו, וליווה אותי. והיום אני אב בית דין. אבל אם יש לי משהו, זה של אבא שלך, זה לא שלי. אלמלא הוא, הייתי עוד איזה משהו. תראו מה זה כוח. תראו מה זה כוח. בית הנפש אשר עשו בחרן. עכשיו היה כאן שיחת בית השואבה, נכון? לא יודע אם הבחנתם. באמצע הלכתי עם 2 בחורים, ליד התזמורת וחיבקתי אותם. 2 בחורי ישיבות כאלה. היו בלי חליפה וכובע. אני מאוד התרגשתי שראיתי אותם. הם צעירים ממני בערך ב-13-15 שנים. אבא שלהם, הם אשכנזים, קוראים להם ינקוביץ'. אבא שלהם היה רבי של אבא שלי בחדר. היינו ידידים טובים. הוא היה ידיד אמת של אבא. הוא אהב את אבא אהבת אמת. בכיתה ו' אבא למד, הוא היה רבי בכיתה ו'. והרבה פעמים הוא היה נהדר. אז היו המנהל לרבי יושבם, סגל, הוא הגיע למסקנה שאם יביא מחליף, לא תהיה תפוקה טובה, כמו שאבא יהיה המחליף. גם היו החברים מקשיבים לאבא יותר טוב מלממלא מקום. זה שהרבי לא היה בא, הם אומרים, יורם יעמוד, יהיו ללמד אותנו. והם מקשיבים לי יותר טוב שמקשיבים לרבי שלהם. זה מי סיפר לי? אני הזכרתי דירה, גרתי בדירה סחורה, זה כמה זמן. אז נכנסנו כמה דירות, ולא לא התיישב על הלב. נכנסנו לדירה אחת, אמנם בקומה גבוהה, אבל איך שנכנסנו, נפתח הלב. אמרנו, יש פה עין טובה של בעל הבית. אמרנו לו, תראה, איך תביא את בעל הבית. פתאום יורבה על הבית, אני אומר לי, שתי, תשמעי, זה פלוני. הוא בן כיתתו של אבא שלי. הוא הסתכל עליי, אתה הבן של הרב יורם? אמרתי לו, כן, אתה פלוני, לא? אמר לי, כן, אני למדתי עם אבא שלך בכיתה. אמרתי לו, נכון, אתה 8 שנים למדת עם אבא שלי. שתי אמרה לו, אני לא עושה איתך עסקה, אם אתה לא מספר סיפור על הרב. אז הוא אמר, כן. אז הוא סיפר את זה, אמר שהרב לא היה מגיע, פתחה להביא מחליפים, היה בעיות. הם אומרים, יורם, מלמד, היה מרתק אותנו יותר טוב. זה הרבי, זה ינקוביץ', 2-3 שנים. זכון אבי בחיה, היה חסיד גדול, עובד השם גדול. אז הוא סיפר לי, מישהו אבא שחי בכתביו, אני בחנתי אותו בחדר על ש"ס משניות בעל פה. יום אחד, אני הייתי עושה עם אבא ביחד את הספרייה לפסח. אז יום אחד, היינו נושאים ספרייה, לכבוד פסח, ופתאום אבא... הייתי מארגן ספרי מדף למעלה, והיה כמה ספרים ישנים, אחד מהם תנ"ך, אם היה לו כריכה שחורה כזאת, כמו פלסטיק אור כזה. אתם זוכרים את זה כמו של הצבא כאלה, אתם ישנים. אבל זה לא היה של הצבא, אבל כמו אותו. אבא בצחק שהוא ראה את זה. אמרתי לו, אבא למה צוחק? אמרו לו, איזה היסטוריה יש לי עם התנ"ך הזה. אמרתי לו, נו, חבוד. ספרן את כל הגדולות אשר עשה לי שם. אז הוא התחיל לספר, אמר, היינו ילדים, ואהבו לשחק כדורגל. אני תמיד הייתי שוער. מלמה בחרתי להיות שוער? אמר, היה לי הרבה זמן ללמוד, עד שהכדור הגיע.
אז הייתי גורס פרקי תנך עם הטעמים שלהם, עד שיבוא הכדור. אמרתי, בטח, החליקו לך הרבה גולים, אה? הוא הייתה לי בחיים להחליק לי גול. אמרתי, אין לו בך. שמע, אני קורא כך, בא הנה אחד פה, רואה, הוא רחוק יש לי עוד זמן, אני יכול עוד שלוש פסוקים, עוד שתי פסוקים, עוד חצי פסוק. הוא ככה הרסתי את כל התנך, עוד שניגשתי למבחן. חסד השם, השם רחם עליי, אז אני לקחתי. פעם ראשונה, פעם שנייה, ואז כבר הוא למד בירושלים. פתאום השם שלו עם התמונה שלו הופיע בכל העיתונים. אז הרבנים שלו כעסו עליו, איך יכול להיות שאתה הלכת? אמר, עושה ראש קטן, מעולה דעתי, קיבלתי גערה קטנה. אמר, אבל הצלחתי. הוכחתי לעצמי שאני מצליח. וראיתם, בן 15, ידע תנך עם טעמים על הלשון, ידע שעס משניות על הלשון, חוץ ממאוד דפי גמרא כבר. כך היה. שאני למדתי גיטין, וחזרתי על חלקים ממנה 101 פעמים. חלקים בהרבה פחות, אבל הייתי מונח בה טוב טוב. טוב טוב, מאוד מאוד טוב. אני מברך אתכם וגם אותי את הילדים שלי, לזכור את כל מסכת 101 פעמים. יוצא עשן מאוזניים, אבל אחר כך זה משתלם. תדעו, אני אומר, משתלם להיות עקשן. וזה עקשן נצליח. זה, איזה ספירה זה? נו? הקופס, הכל לא, לא. אכלתם הרבה זיתים, נצח, נצחנות. עקשן נצליח, זה נצח של משה. אמרתי לאבא שלי, חודש תמוז אחד, הייתי ככה מבסוט, שמח. אבא תבחן אותי על כל המסכת. הוא אומר לי, זמן אפס. היינו בדרך לתפילה, מהבית לכולל. אמרתי, לא בטח. אני כמה פעמים יש אמר, אני חושב שתגיד לי, זה נפקמינה, איזה חילוק, איזה משהו. אמר לי, כמה פעמים יש אמר רבי הנקטינן? אמרתי לו, שבע. אמר לי, פספסת. שמונה. איפה? אתה לא זוכר שם בניזקין, אמר רבי הנקטינן, שם כאן פרדה חבילה? אך, אבא, חיק. איפה הוא שלף את זה? הוא היה ענוותן מאוד. הוא היה שקדן מאוד. אני עכשיו מדבר על הבחורים שהם כמו הבנים שלי. זה הזמן שלכם לקנות את זה. אומנם זה גיל שהיצר גובר. באלף הקורצת, ולפרק מגשי פיצה זה גם מסתדר. אבל אם תפרקו מגש פיצה אחרי שפירקתם 19 דפי גמרא, בסדר. אם לפני זה בעיה, שהיינו עוברים צעירים, השלב ראשון דגלנו, צריך לסיים כמה חלקים בתורה. אז הם יולדים במרוצה גדולה, אבל הספיקים גדולים מאוד. אז הם שבא מישיות, התחילו לעשות מהומות, מה? אנחנו ככה, מה זה ככה, ככה, כל מיני. אז אמרתי, אני לא כותב להם כמה דפים. אני רק אתן להם כל יום. מעד, מעד, יום אחד, הוכחתי להם בעליל שבלי לספור דפים, הם מספיקים מהמון. כשאתם ראו כמה, אז הבינו שאני צדק. וזה הזמן לעשות את זה. מצד שני, חייב גם לשמור שעות הבוקר, שאפשר לפתח ולבנות את המוח, את איכות החשיבה, את חדות החשיבה. אם אתם תצאו מהישיבה, בסדר, אנשים נזיקים במוח, אני אומר לכם, קניתם עולם. אם תזכו לצאת גם עם ש"ס, עולם הוא לא. אחר אתם נכנסים לכל אליכם קל מאוד. יצא מכם דור שאתם מלא חכמים. שבקיעים בכל חלק בתורה. זה יפה. מי זה יפה? זה יפה מאוד. זה המקום הנכון שבין תורה. לכן בזה למעשה אני גם חותם לתקופה הזאת. אני רוצה שמחר זה מחר, יום שני, שלישי, חלק כבר נוסעים לישיבות ביום שלישי, חלק יום רביעי, אבל בעזרת השם תצלח מלאכתכם. הקדוש ברוך הוא יהיה עמכם. אני מקווה שתעברו דרכי לפני שאתם יוצאים לישיבה. בעזרת השם יתברך. כאילו בקעת הדרך, שיפתח לכם שערי שמיים, תימדו בשמחה ובחשק, תתעלו מעל כל הרגשות, מעל כל העניינים, תפרקו את כל התאוות שלכם על התורה הקדושה, על הספקים, תעשו לכם לוח הספקים, ואם תשמעו לי, תדייקנים על הדקות, תברחו מהפנימיה כמו מאש, תיכנסו לפנימיה ב-11:15 בלילה, תברחו מן המקסימום ששבו בוקר, משך היום אל תתקרבו אליה, מקסימום ראש על הסטנדר חצי שעה, שיזרק לבד. סגולה לזה, תלמדו רש"י על החומש, צ'יק צ'ק בהפסקת צהריים, או צניחה אחת חופשית, זהו חצי שעה 40 דקות, תקומו.
רעננים, כלו ידיים, שטפו פנים, רק ככה, רק ככה, רצף, רצף, הרצף הזה ייתן לכם חשק, פחות לדבר, פחות טלפונים, יסיף דעת, יסיף מחוב, פחות אכפת לכם מה קורה בעולם, לא עולם, נייס, תמיד יש שטויות, תמיד יש עניין ווקדים, חבל להתעסק עם השטויות הזה, ברכה לבטלה, נצל את הזמן, לשם שמיים, למען שמו ואהבה, קדושה, בשמחה, בתארה, בציאותכם, חוץ שחסד, ותזכו לראות איזה ברכה בעמלכם, איזה כוח, איזה קדושה תלווה אתכם, איזה ברכה תקיף אתכם, תסובב אתכם מבית ומחוץ, השכינה תשכון בתוככם, תכבדו דעתכם לשם שמיים, אתם זוכרים מה אמרתי לכם לפני אלול? כל 20 דקות, שיביתי, צייר ותקבב כל הזמן, מיר בקרבכם, כל הזמן, אתם משנים בלילה, תחשבנו את הסוגיות, שיביתי, כל הזמן, תציירו בכל דבר מרכבה, תראו פתאום להט קודש מקיף אתכם מבית ומחוץ, שלבת קודש. פה לא יעניין לכם אף אחד. לא צריך לעניין אתכם. אתם פורטים את השיחה שלכם מול השם יתברך. אתם לא ברמה של הסביבה שלכם. אתם לא ברמה של אף אחד. גם לא בטח שאתם ברמה של המגיד השיעור שלכם. כי אם יש להם רק ידענות, אין להם בתועלת. כי מחשב ידע יותר טוב. אם יש בהם גם קדושה, אז הרווחתם. אבל אתם מנצלים את הזמן שלכם. ולנצל את הזמן, ולהציב יעדים ולאכול, להציב ולאכול ולכבוש. ואמרתם שאז כל הכבוד, יאללה, בא לירושלמי, שולחן ערוך, תוספתא, רמב״ם. כמה תמיד החכמים למדו תוספתא? מי סיים תוספתא ירים יד? כמה לימדו תוספתא? כשאנחנו למדנו תוספתא בכל אלה, נראה לנו כמו, עם מי נגע בה בכלל? זה באמת מצווה החלקים האלו. מי מכיר אותה? אצלנו בכל אלה למדו הכל, השתבח שמו. למדנו הכל. זה חובה. אני לא התחלתי סוגיה בחיל הארץ, עד שלא למדנו בכל, כל התורה. כל התורה למדנו. בלי זה אי אפשר לעשות כלום, אז זה סוויץ'. וזה חייב להיות, וכדאי לכם. אל תהיו בטלנים. עוד משפט אחרון. אמר לנו פעם, עטרת ראשנו, בנו יששכר מאיר עליו השלום, בישיבה, ראש הישיבה, ראש הישיבה שלנו, ראש הישיבה גם של אבא עליו השלום. הוא אמר לנו, בחור מתמיד, זה לא מי שלומד בהפסקות. בחור מתמיד, זה שמנצל 60 דקות בשעה בסדר. בסדר מתחיל ב-9, עד 1, 4 שעות, כפול 60 דקות. עד 2, 4 שעות, 5 שעות, כפול 60 דקות. בהפסקה, יש מטרה של הפסקה. צריך לנוח, צריך לאכול, ולשתות, ולישון קצת, להחליף כוחות. יש גם קצת דיבור, בדיחות הקטנה. משלוש פיצה לא יזיק. זה בסדר, אבל המוח לא שם. הכוונה שלי שבחור יודע לעשות את ההפסקה בזמן, יודע לתדלק נכון את עצמו, ולטעון את עצמו נכון, אז גם בסדר יהיה נפלא. שהשינה של הלילה היא הכשר ליום, אז גם היא בקדושה, ואז קמים ברגל ימין, עם להט קודש, פותחים את היום בקודש, עוד דבר, למעט בשיחת חולין לפני התפילה. תמעטו בכל מילה, כל מילה של חולין לפני התפילה, זה כמו פנצ'ר בגלגל. מי שרוצה לזכות לכוון בתפילה, בסדר, יש אף פעם להסיח שום שיחת חולין בבוקר, לפני תפילה, גם אם אינה מהודעות, כל דבר. נעתק את המוח, שעתיים, שלוש קודש. גם ביתר הציבור שלנו, כל היום עובדים, בסדר גמור. עכשיו יש לנו שיעור, נסיח שב ערבית, יש לנו שיעור דף גמרא, להרביץ דף גמרא, אחר כך סימן שתיים, שולחן ערוך, חמש, שש סימנים. זה הספק יפה, חבל לבזבז את הזמן. להרביץ כל היום את הספק שלו, זה מתנה משמיים. סיכינו השם לעשות נחת רוח לפניו, לעודו בלב שלם, נפש חפצה, אמן, כן, יהי רצון, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.